המגזין משודר בחסות מניב ראשון, משקיעים בכל טיפה. שלום לכם. כן כן, חודש יולי, החופש הגדול, חם, לחות, הילדים בחופש, רעש, מאות אלפי ישראלים נוסעים בגלל החופשות עם הילדים לחוץ לארץ, ואנחנו צוות עניין ראשוני מזמינים אתכם לחול טיול. אתר חדש הוצאנו, אתר טיולי קורסה. נורית, חברתנו לצוות, ביקרה בקוסטה ריקה, והיא מזמינה אתכם לבוא וליהנות איתה בקורסה מהטיול של טבע מקסים ונופים משגעים בקוסטה ריקה שבאמריקה המרכזית. We're going to try to see only and exactly what Elohim Gadol wants to show us, okay? So, if we see a lot, excellent, and if we don't see anything, excellent as well, okay? דברי המדריך המקומי הם תמצית הביקור בקוסטה ריקה. מזג האוויר בה מתעתע. בגללו לא הצלחנו לראות אפילו הר געש אחד. גם לא את הקרוב לסן חוזה שהתפרץ כשהיינו שם. צמחים מדהימים ומעט בעלי חיים ראינו בשמורת טורטוגרו. נאמבר? כל המסילות האלו נועדו כדי לתלות את אשכולות הבננות, תסתכלו שמאלה עכשיו, לאורך כל החוף הקריבי, נראה כך. הנה, זה מחולה שבא לקחת את הפריר. קום גדר חיה, לתחום את השטח. הגענו לשמורה שנמצאת לחוף הים הקריבי, אחרי נסיעה ארוכה ליד מטעי בננות וצמחיית טרופית. סירות השיטו אותנו על ציודנו ללודג' בתוך היער. אלו חקי הטבע בג'ונגל. הנה סוכות. בסיור של אחר הצהריים הגענו לחוף הים הקריבי בו מטילים ביציהם צבי הים והשמורה כולה נקראת על שמם. אוקיי, מהמילה טורטוגה, צב. הגשם ליווה אותנו בשמורה ובמפלים אך לא הרתיע אותנו. יער גשם או לא יער גשם? מזג האוויר העיר לנו פנים ביער העננים, כשמו כן הוא. צמרות העצים בתוך העננים וגשרים תלויים ביניהם. צעדנו בשבילים בין הגשרים והתנדנדנו על תשעה הגשרים העוברים בנוף מדהים. תודה רבה.
תסתכל, אם אני... תעשה משהו? ראיתם את הר... הייתי כאן שעד פה. קנופי, סוג של אומגה, כמעט כולם עשו ונהנו. קצת מפחיד להיות תלויים בין שמיים וארץ מהעלייר טרופי, כשהרוח מנדנדת את הקבל. במסלול היו 13 תחנות עם הליכה קשה ביניהם. איך היה? מהמם. מעולה. חלק נעזרו במדריכים מקומיים צמודים שנקראו טקסי. כל הכבוד. איך היה? מצוין, יופי, שיגעון. בכל התחנות עשיתם בזוגות? לא. לא, רק התחנה הזאת. כן, רק מכונה. אז תגיד את זה. אבל זה היו שני שלבים. שישה ראשונים ושבעה שניים, 13 סך הכל. והיה די הרבה הליכה ביניהם. קוסטה ריקה ידועה במטעי הקפה שלה. הכובשים הספרדים הביאו את הקפה, ומאז הקפה והבננות הם הגידולים החשובים בקוסטה ריקה. אתם תסתכלו תמיד שכתוב כמה קפה ערביקו יש בקפה של ברזיל או של קולומביה. בשמורת הטבע מנואל אנטוניו, לחוף האוקיינוס השקט, הצטרפנו להרמוני התיירים, השתעשנו עם הקופים, ראינו סרטנים ואיגואנו. תראו, זה יופי. בואי תראי מה שהולך, הנה. אולי את הזנב. זה עץ או משהו. איך היא עומדת פה, איזה פרוק. את הביקור בקוסטה ריקה קינחנו בשייט באוקיינוס השקט, בחיפוש אחר דולפינים, בשנירקולים, ובריקודים על סיפון הספינה. יש מה לראות בקוסטה ריקה, אך צריך מזל עם מזג האוויר. חברנו אילן ביקר בדרום איטליה, בדרום המגף, ונפגש בנופים מקסימים ובעיירה מיוחדת במינה בשם פוליה. Hey!
דני לב, חברנו לצוות, לא ביקר בטיול במקסיקו. הוא שהה שם תקופה ארוכה. והוא יכול לספר לנו מה קורה בעיר עצמה, במקסיקו סיטי, ברחובותיה, שמאפשרים לאזרחים שגרים שם מגוון רחב מאוד של פעילויות. מקסיקו, בירתה מקסיקו סיטי, עיר עם 13 מיליון תושבים בבירה הפדרלית ומגיעה עד 23 מיליון עם הפרברים. אחת השדרות החשובות והגדולות במקסיקו סיטי היא פסאו דה לה רפורמה, שדרה שחוצה את מקסיקו סיטי ממזרח למערב ובחלקה המרכזי 10 נתיבי תחבורה. במרכזה של השדרה נמצאת אנדרטת החירות, מונומנטו דה לה אינדפנדנציה, וסביבה מתרחשים האירועים הכי חשובים, הפגנות, מרוצים, שמחות, מרתונים, מצעדים שונים וחגיגות. יום ראשון, פסאו רפורמה סגור, וכולם מטיילים באופניים, בסקטים, עגלות עם ילדים וכו' וכו'. אלה באים ואלה הולכים. בימי ראשון, 6 מהנתיבים חסומים לתחבורה. ביום ראשון מקימה עירייה במה ובה מדריכים שמפעילים את הקהל בהתעמלות אירובית, לימוד קפוארה, סמבה ודברים אחרים. פסאו דה לה רפורמה. יום ראשון, כמו בכל יום ראשון, יש פה משהו. היום, לימוד קפוארה. Uno, dos. Tres, uno, dos, tres, cuatro, uno, dos, tres, ateo. Entonces ya tenemos una frase más. Ahora vamos a añadirle... אם יש מדריכה כזאת, אתה לומד מהר יותר. בהמשך להשדרה, מתרגלים יוגה. פסטה זה מקסיקו. פסטה זה מקסיקו. טוב. Amor al universo. Ahora rodéate de una luz azul celeste como el cielo. Luz encima de México. וכמובן שתמיד יש טיפוסים משונים עם סימנון משלהם. אבל לאחרים הדברים לא נראים כל כך ורודים. יום ראשון אחר, מרוץ אופניים. מצד הגאווה, כמובן בפסאו רפורמה. היום לא יום ראשון, היום יום שבת, אבל מתקיימת פה הפגנה למען אנשים שנעלמו. והסיסמה, אני אגיד אותה בספרדית ואני אתרגם, הסיסמה, los llevaron vivos, los queremos vivos. לקחו אותם בחיים, רוצים אותם בחיים. ופה מציינים את השם של כל אחד מהנעלמים האלה. מקסיקו הייתה לשמינית הגמר, ונראה כמו המונדיאל. תסתכלו מה הולך. כמות המספרה שיש פה, כמות שיש כאלה דברים, מפחדים שתהיה פה איזה מאומה, ואז יש כוחות משטרה ענקים. גם להתעמלות אירובית יש הרבה משתתפים. המקסיקנים הם אנשים מאוד נחמדים ואדיבים, והסטטוס המקצועי והמעמד שולט בהם. בתקופה שעבדתי במקסיקו, 9 חודשים, לא הצלחתי לשכנע את הצוות המקסיקני שעבד איתי לקרוא לי דניאל או דני. תמיד הם פנו אליי באינג'ניירו, יעני אינג'ניר.
תמיד הם מוכנים לעזור, אבל לאחר לכל דבר זה נראה להם טבעי. בעצם העירייה מצאה דרך לאפשר בינוי חינם להמונים בכל יום ראשון. ועל כך מגיע לה שפו. חיות המחמד מוצאים את הנונים שלהם לטיול ביום ראשון החופשי. במקסיקו חוגגים את ראשון למאי, יום העובדים. אבל בעלי המוניות מנצלים את ההזדמנות למחאה על כך שמחייבים אותם לסבוע את המוניות בצורה אחידה. העוקץ בעניין הוא שיש ספק אחד בלבד שמספק את הצבע הדרוש. הבנתם? תגרש להחלקה בסקטים ומכשולים, לא מכשולים, דוגמאות למעברים. בהמשך לאירועים מלמדים סמבה גזעית ומקפילים. הסמבה מעוררת לסיים הצצה קצרה למתרחש בפסאו דה לה רפורמה, מקסיקו סיטי, מקסיקו. דניאל ראובן, שביקר בקובה, מראה לנו פן מאוד מאוד מיוחד של קובה, לא את קובה שכל התיירים באים לראות, אלא בית כנסת מיוחד שהוא ביקר בו בקובה. ואותנו כיהודים זה תמיד מרגש. איזו הרגשה נפלאה אני עובר כאשר אני בחוץ לארץ ורואה אותיות בעברית. תפארת ישראל כתוב, ולידו מגן דוד. צמד מילים שמובילות אותי למקום קדוש. הרגשתי תחושה של שייכות עם הקהילה המקומית הקטנה בקמווי, המונה 200 איש בלבד. בתוך רגעים אני הצלחתי להגדיל אותה. עוזבת כמורי בתחושה מעורבת. זכיתי במצוות קבלת שבת וגם הכרתי יהודים הנמצאים בגולה, ובאיש אחד מיוחד, אליאס טייס בקובה, ושני בניו בארץ שגם הם טייסים. עכשיו אני בהבנה. יהודי בשם אליעזר מוביל אותי בסמטאות העיר העתיקה לכיוון בית הכנסת אהדת ישראל. בארץ אני נחשף למקומות הקדושים ביום הכיפורים ובשמחות, ודווקא כאן בנכר בשישי רגיל אני מרגיש
שמימשתי את יהדותי. אילן, חברנו לצוות שביקר באיטליה ויש לו יד אומן בצילום, יביא אתכם יחד איתו לבקר בעוד עיירה בדרום ארץ המגף. יישוב אלברובלו הוקם במאה ה-14. לפי המסורת, התושבים החדשים הולצו לבנות את בתיהם מאבנים שאינן מחוברות באמצעות מלט, כך שניתן יהיה לפרק בקלות. בסגנון הבנייה זה היו שני סיבות. ניתן לפרק במהירות את הבתים, שבעלי הבתים המרדנים, ובתקופה המאוחרת יותר נעשה שימוש בשיטה הזו על מנת למנוע הטלת מס על המתיישבים החדשים, כך שלאחר עזיבה גובי המס ניתן יהיה לבנות את הבית מחדש במהירות. ידוע כי פעילות זו התרחשה ב-1644 על מנת להתמודד עם גובי המסים של מלך נפולי. אוכלוסיית העיירה מונה 10,000 תושבים, והיא מפורסמת בשל מבני הטרולי הייחודים שבה. מבני הטרולי באלברובולו הם חלק מאתר המורשת העולמית שהוכרז על ידי אונסקו ב-1996. למרות כל היופי של העיירה, לא הייתי מוכן בשום אופן להעתיק את מגוריי לשם. בכל זאת בתים קטנים וצפופים, שאתם רואים, מאוד יפה, מאוד מרשים, אבל לא עבורנו. נשאר כנראה כבר בארץ בראשון. המטוס נוחת שוב בישראל, מקווים שנהניתם מסבב הטיולים שלנו, ולהתראות במגזין הבא. המגזין משודר בחסות מניב ראשון, משקיעים בכל טיפה.